יכול להיות ששמעתם פעם על הטריק שמאפשר לזהות לפי שער הירח האם אנחנו בתחילת חודש עברי או בסוף חודש עברי. לפי הטריק הזה, שמתבסס על העובדה שהחודשים העבריים מסונכרנים עם מחזור המופעים של הירח, מדמיינים לירח צ'ופצ'י קטן. אם זה הופך אותו לאות זין זה אומר זורח, שזה אומר תחילת החודש העברי, ואם זה הופך אותו לאות ג' זה אומר גומר, שזה אומר שהחודש העברי בדרך לסיום. הבעיה היא שלא תמיד הטריק הזה יעבוד. בחצי הכדור הדרומי רואים את השמיים אחרת מאיך שאנחנו רואים אותם. ובעצם רואים את הירח הפוך. אז באוסטרליה למשל, כשנוסיף את הצ'ופצ'יק הוא יראה כמו ז' בסוף חודש עברי, ויראה כמו ג' בתחילת חודש עברי. למזלנו, יש דרך הרבה יותר טובה לדעת באיזה שלב במחזור המופעים שלו הירח נמצא. בלי להיות תלוי במיקום שלך על כדור הארץ, ואפילו בלי לדמיין צ'ופצ'יקים. והיא, פשוט להבין אותו. בתור התחלה, כדור הארץ שעליו אנחנו חיים, מסתובב סביב צירו, וכל סיבוב שהוא מסיים יחסית לשמש נקרא יממה. בנוסף, כדור הארץ מסתובב סביב השמש, וכל הקפה שהוא מסיים סביבה נקראת שנה. מזווית הראייה שלנו, אנחנו רגילים לראות את השמש זורחת ושוקעת, אבל למעשה הסיבוב של כדור הארץ סביב עצמו, הוא מה שנותן לנו את הזריחות והשקיעות, ואת התחושה שכל כיפת השמיים מסתובבת סביבנו בקצב קבוע. בנוסף לכל הסיבובים האלה, את כדור הארץ מקיף הירח שלנו. אבל בשונה מכדור הארץ, שבו יממה ושנה הם שני דברים שונים, בירח זה לא המצב. הירח מפנה אלינו כל הזמן את אותם הפנים במהלך ההקפה שלו סביבנו, ולכן הצד שאף פעם לא נראה מכדור הארץ, מכונה גם הצד האפל של הירח. למעשה השם הזה מטעה קצת, כי אין באמת צד של הירח שהוא אפל ולא מואר. הצד המואר שלו משתנה כל הזמן, כי הירח לא מפיק את האור של עצמו, אלא רק מחזיר את האור של השמש. בתחילת מחזור המופעים, הירח נקרא ירח חדש. הוא נמצא בינינו לבין השמש, ומפנה אלינו את כל הצד המוצל שלו. איך ירח חדש נראה מכדור הארץ? למעשה, אנחנו לא נצליח לראות אותו בזמן הזה בחודש, כי הוא תמיד יהיה קרוב מאוד לשמש בשמיים, ויזרח וישקע ביחד איתה. אור השמש כל כך מסנוור, שלא נצליח לראות את הירח בכלל כשהוא כל כך קרוב אליה בשמיים. כמה ימים לאחר מכן, הירח מתקדם במסלולו סביבנו, אבל הוא עדיין מואר מהכיוון הזה. אז מהזווית שלנו, נוכל לראות את רוב הצד החשוך, וחלק קטן של הצד המואר. כדי להדגים איך זה ייראה בשמיים בפועל, בואו נניח שזה קו האופק שלנו, ואנחנו רוצים לתאר את המסלול שהשמש עושה בשמיים במהלך היום. כדי שכולו יוכל להיכנס לנו בפריים אחד, נצטרך לפרוס את כיפת השמיים התלת-ממדית על המשטח הדו-ממדי שלנו, כך שנוכל לראות יותר מ-180 מעלות בבת אחת. את המסלול שהשמש עושה בשמיים אפשר למעשה לתאר כקשת, שנמתחת בשמיים ממזרח למערב. מכיוון שאנחנו בישראל, הקו הזה לא עובר לנו ממש מעל הראש, שבאיור שלנו זה כאן לצורך העניין, אלא קצת מתחת לזה, לכיוון דרום. בממוצע, השמש זורחת במזרח, עולה למעלה ומגיעה לשיא הגובה שלה בצהריים, ושוקעת במערב. היא כמובן לא באמת מקיפה אותנו, אלא זאת רק האשליה שנוצרת מהסיבוב העצמי שלנו. למעשה, גם הירח שלנו נע בערך על אותו הקו, ולצורך ההדגמה הוא יהיה בדיוק על אותו הקו. אז איך ירח בין כמה ימים ייראה במהלך היום? בבוקר השמש תזרח כרגיל. וכמה שעות אחריה יזרח גם הירח. בגלל הסנבור מהשמש יהיה קשה מאוד לראות אותו בשמיים במהלך היום, עד שהשמש שוקעת. כשהיא שוקעת נראה את הסער המואר בכיוון מערב, והוא יצביע לכיוון הכללי של השמש, כי זה הכיוון שהוא מואר ממנו. כמה שעות אחרי שקיעת השמש הירח ישקע בעצמו. אגב, מנקודת המבט של הירח בשלב הזה, כדור הארץ כמעט מלא, כלומר, כדור הארץ בעצמו מחזיר לכיוון הירח את אור השמש שמאירה אותו. ובעצם מאיר את הצד החשוך של הירח, כך שאחרי שקיעת השמש אצלנו, נוכל בנוסף לסער הדק, לראות גם את הצד החשוך. כשבוע לאחר תחילת החודש, הירח מגיע לשלב שנקרא רבע ראשון, שבו הוא בעצם נמצא 90 מעלות מאיפה שהשמש נמצאת מנקודת המבט שלנו. השמש מאירה אותו מהפרופיל, אז אנחנו רואים חצי מהחצי המואר, וחצי מהחצי החשוך. איך זה ייראה בשמיים? השמש תזרח לה כרגיל בבוקר, ובצהרי היום תגיע למצהר. שהוא קו דמיוני שנמתח בשמיים מצפון לדרום. זה אומר שהיא בעצם מגיעה לנקודה הכי גבוהה שלה לאותה יממה, ומשם היא כבר תתחיל לשקוע. בשלב הזה, כשהשמש מגיעה למצהר, הירח זורח, שזה אומר שהוא בעצם זורח כבר בצהריים. במהלך היום, בזמן שהשמש תעשה את המסע שלה לכיוון האופק, יהיה אפשרי לחלוטין לראות את הירח החצוי באור היום. כשהשמש שוקעת, הירח יגיע למצהר בעצמו, והחושך של הלילה יאפשר לצפות בו אפילו יותר בקלות. רבע יממה אחרי שקיעת השמש, באמצע הלילה, הירח ישקע בעצמו. מבחינת תצפית בטלסקופ, לדעתי זה אחד השלבים הכי יפים לתצפית, כי בקו שמפריד בין הצד המואר לצד החשוך, אפשר לראות את המחדשים עליו בולטים במיוחד. שבוע לאחר מכן נגיע לשלב הירח המלא. כדור הארץ נמצא בין השמש לירח, ונוכל לראות את כל הצד המואר של הירח מהכיוון שלנו. בעצם, רק במצב הזה, הצד האפל של הירח, הוא באמת הצד של הירח שאפל. מכיוון שהם לצורך העניין אחד מול השנייה בשלב הזה, הירח יזרח עם שקיעת השמש, יאיר את הלילה ויחצה את המצהר באמצע הלילה כשהשמש תעבור מתחתנו, וישקע עם זריחת השמש. הירח המלא מרשים מאוד לצפייה בעין, ובתמונות חשיפה ארוכה זה נראה כאילו הוא אפילו מדמה אור של יום, אבל אישית אני פחות אוהבת לצפות בדרך הטלסקופ יחסית למופעים האחרים שלו. הוא יכול להיות מאוד מסנוור כשהוא נמצא גבוה בשמיים, והמחדשים שעליו פחות בולטים בגלל האור הפרונטלי. אחרי שהיה מלא, הירח ממשיך להתקדם במסלולו, ושבוע לאחר מכן מגיע לרבע האחרון. בשלב הזה הוא שוב נמצא 90 מעלות מהשמש, אבל בכיוון השני. זה אומר שהוא שוב נראה כמו חצי עיגול, אבל הפעם החצי השני שלו הוא זה שמואר. מהזווית שלנו הוא זורח כל לילה יותר ויותר מאוחר יחסית לשמש. מה שאומר שברבע האחרון הוא יזרח רק באמצע הלילה, כשהשמש נמצאת בדיוק מתחתנו, שזה לא שלב שבדרך כלל אנשים ערים בו. במהלך הלילה הוא יטפס במעלה השמיים ויגיע למצהר כשהשמש זורחת. במהלך שעות הבוקר עד הצהריים הוא כבר יעשה את דרכו חזרה למטה, ובצהריים כשהשמש תגיע למצהר הוא ישקע. בעצם בשלב הזה הזמן שבו סביר שתראו את הירח הוא דווקא בבוקר ולא בלילה. כמה ימים לאחר מכן המצב עוד יותר מחמיר. הירח חוזר להיות שער דק רק בכיוון השני שלו, בכיוון הגומר. זה אומר שהוא יזרח רק כמה שעות לפני השמש, די ייעלם בשמיים כשהיא עולה כי הוא קרוב אליה והיא מסנוורת, במהלך היום יהיה קשה מאוד לראות אותו, ואז הוא גם ישקע לפניה. למעשה, מי שאף פעם לא ער בשעות שקודמות לזריחת השמש, לעולם לא יראה את הירח בצורת ג', ולכן הטריק הזה של ג' וז', די מיותר למי שער רק בשעות שפויות של אנשים רגילים. אז לסיכום, אם אתם רגילים לקום אחרי זריחת השמש וללכת לישון בלילה, ואתם רואים את הירח בצורת סהר בשעת ערב כלשהי, יש שני דברים שאתם יכולים להסיק מזה. אחד, הירח בהכרח נמצא בשלב הזורח, ובדיוק התחיל חודש ע ושתיים, הירח בדרכו להתמלא, שזה סימן שהגיע שוב הזמן לשבועיים מתהוויים לצפייה בירח. נצלו את הזמן לעקוב אחרי מיקומו בשמיים יום אחרי יום, לראות איך זמני הזריחה והשקיעה שלו משתנים יחסית לשמש, למצוא אותו בשמיים גם בשעות האור, ואם יש לכם את האפשרות אפילו לצפות בו דרך טלסקופ. צפייה נעימה, ותודה על הצפייה! סימן ששוב הגיע הזמן לשבועיים מתעבורים. <סיע> אאו!